יומה של הפינה הנהדרת. דודיפדיה, פינתו של דודי פטימר. דודי פטימר שמתארח לאחרונה בכל תוכנית שמכבדת את עצמה, גם ברדיו, גם בטלוויזיה. שלום לך. שלום לך, דיוויד, מה שלומך? מועדון תרבות, בערוץ הראשון החדש, הבמה המרכזית עם נתיב רובינזון, גבי גזית, אמיר אבו זגלו, ננה 10, ידיעות אחרונות, טיים אאוט. תגיד, אתה לא חושב שאתה קצת נסחף? אני זורר, אתה יודע. אבל כמובן שהפינה הכי חשובה משודרת ברדיו כל רגע. בוודאי, כן, כמובן. טוב, אתה כאן עם פינתך דודיפדיה, שמתעדת את ההיסטוריה של המוסיקה. מה היום? היום אני רוצה לדבר איתך על השיר איני יכול. ניסים סרוסי. זאת קלאסיקה, יא חביבי, זאת קלאסיקה. נכון. איני יכול אבל שיר סבל קצת, לא? כן, שמע, יש כאלה שמגדירים אותו כשיר הדיכאון הראשון בישראל. זה שיר שבשנת 73, תחשוב, בשנת 73 לא ידעו מה זה דיכאון בארץ, כאילו, מבחינת מוזיקה הכוונה. למרות שלא מדובר במוסיקה מזרחית אסלית. בכלל, הוא מותג איכשהו מזרחית בגלל העדה שלו ובגלל הקטע עם ירון לונדון בטנדו, שהוא שלא תורך בחור גמד ומכוער כמוך, הופך להיות כוכר, ואז סרוסי הפך ל... לאליל נוער, בוא נגיד. זה היה אגב רעיון שהפך לאחד מסמלי מאבק המזרחיים נגד כיפוח. אבל כן, לא כל שיר סבל חייב לחבר אותו למוזיקה מזרחית. נכון, בדיוק. והשיר הזה הוא בסגנון סן רמו בכלל, שזה פסטיבלי הזמר האיטלקיים של פעם, של בובי סולו וכל אלה. ולמעשה יש סיפור די מעניין מאחורי השיר הזה, שניסים כתב והלחין. יש לו שלושה שלבים שהוא כתב את השיר הזה. לקח לו איזה 4 שנים לכתוב אותו. ספר. השלב הראשון היה כשניסים היה מאוהב בבחורה לפני הגיוסו לצבא, אבל אח שלה התנגד לקשר ביניהם בגלל שהוא אמר שזמר מועדונים זה עבריין, היה לו קונוטציה כאילו לזמרי מועדונים. גם סרוסי, הנה זה מחבר אותנו לשיחה של ירון לונדון, אוקיי, אז הכל ביחד התחבר לפרחחות. אוקיי, לגמרי, כן. אז הם נפרדו, ואז ניסים ראה אותה עם מישהו אחר, ואז הוא כתב את ה... אתה יודע, את השורה, איני יכול לראות, נו. יותר לסבול. אתה מתהלכים יד ביד. כן. אתה מבין? וזה הוא כתב, ואז הוא התגייס לצבא, רצה ללכת ללהקה צבאית. עכשיו, להקה צבאית אפילו לא קיבלו אותו כדי לעשות אודישן ללהקה צבאית. ברור, סרוסי, מה הקשר ללהקה צבאית? אז, באותן שנים כמובן. אפילו שהוא היה סולן של להקות קצב. תקשיב, היום אנחנו צוחקים על זה, אבל אז בשנים ההן, כנראה הסטריאוטיפ עבד, עבד טוב. עבד לחלוטין. טוב. וזהו, אז הוא רצה להקה, הוא לא, אמר, אני לא עושה כלום בצבא עד שאני לא מקבל זכות ללכת לאודישן ללהקה צבאית. עכשיו, שמו עליו פס, מה הוא עשה? שם עליהם פס, ישב בכלא 6. כלא צבאי. כלא צבאי כמובן, ושם הוא כתב את הבית השני, את החלק השני של השיר. אוקיי. אתה יודע, הסבל בצוהר, זה. זה החלק השני, אנחנו כולנו ציפייה לחלק השלישי. החלק השלישי דווקא די פשוט, אחרי ש... הוא היה אצל הקבן והוא שחרר אותו מהשירות הצבאי, אז באוטובוס חזרה הביתה, הוא כתב את החלק השלישי. עכשיו, איך הוא משווק את השיר הזה? איך? הוא פנה לירון גרשובסקי, המעבד המוסיקלי. גרשובסקי? גרשובסקי, נשמע לי אשכנזי, אוקיי. כן, כן. כן, כן. והוא עשה לו את העיבוד הזה, הסלואי כזה, וזה שבר את המדינה באותה תקופה. שמע, לגמרי השפעת... סן רמו, כמו שאמרת, אם רגע נצליח להתנתק מהמוסיקה שבעצם, רגע, אם נצליח להתנתק מהשירה אולי של ניסים סרוסי, שהיא טיפה ככה בחיינית, ונתייחס רק ללחן, למוסיקה שמתנגנת ברקע, אז לגמרי יש כאן סן רמו ולא מוסיקה ים תיכונית מזרחית, לגמרי, כן. ניקח את זה, קלאסיקה גדולה, זה בטוח, דודי פטימר, איני יכול יותר לסבול, ולכן נעצור כאן וניפרד כידידים מפינתנו, דודיפדיה, עד הפעם הבאה, תודה דודי. תודה לך, דוד. ביי ביי.